רציתי אבל הראש עוד חושב עלייך. לא רציתי אבל הראש אמר לכתוב עלייך. לא רציתי אבל הראש אמר לחשוב עלייך. הלב שלי מרוסק על הרצפה ממך. אני נשבר, אני אוהב, אני כואב ממך. איפה כל האהבה שלך? איפה כל המילים היפות שלך? איפה כל האהבה שלך ילדה? את השארת אותי עם ים של אכזבה. בגללך אין לי שום מימון בקשר. בגללך אני כל היום לבד בחדר. כל היום אני שותה ומעשן ומנסה את המצב הזה אולי לתכנן. אולי את בכלל חשבת על הכל מההתחלה ואת רצית לפגוע בילדה, אבל את לא מבינה שאני אהבתי אותך, אני אהבתי אותך אהבה טהורה. אבל מה זה באמת אכפת לך? זה לא כל כך אכפת לך, כי כל הזמן את חושבת רק על עצמך. כל הזמן את חושבת על מי שבא והולך, ולא מעניין אותך בכלל מי היושב אצלך בלב. אני זוכר את הנשיקות שלי נתת, ואת החיבוקים שעליי את העברת, וכל דבר אני רציתי רק להיות קרוב אלייך. רציתי להרגיש חום ידייך. את אמרת שאת שלי לעד, והיום אני לבד, כל כך לבד. ואני חושב על מה שהפסדתי בדרך, על כל אותן הבחורות ששברתי להם את הלב בגללך, ועל כל אותן אהבות ישנות. הכל עולה בזיכרונות, אני נזכר ומעיניי יורדות 1000 דמעות. אני אותו בן אדם אבל הלב שלי מלא בצלקות.